בבקשה, אבא רוצה לברך. קודם הברכה אני רוצה להעלות את זכרם של חמי אלי, הסבא מצד אבא, יגאל, ואת הוריי מימון ורחל, סבא וסבתא מצידי, שלא זכו להיות פה איתנו היום. ואילי, היום אתה נפרד מתקופת הילדות שלך ומתחיל לצעוד את צעדיך הראשונים לתוך תקופת הבגרות. תקופת הילדות שממנה אתה נפרד היום, יש בה חופש ושמחה, שכן כמעט ואין חששות, דאגות ומחשבות מקבילות. בעולם המבוגרים יש הרבה מחשבות מקבילות, שהעיקרי בהם הוא פחד. פחד ממה יהיה, מה יגידו, מה יחשבו עליי, האם אני אהיה מקובל, אהוב, ילד טוב, ממושמע, נורמטיבי. אלו הן מחשבות שמאפיינות את עולם המבוגרים ומרחיקות אותנו מהילד שבנו. במעבר בין תקופות הילדות ותקופות הבגרות בכלל, שמור על הילד שבך שמסמל את חופש הדמיון, העליצות הטבעית, השובבות, הכלילות, החופשיות, התמימות, האומץ, התעוזה והסקרנות. אל תיתן למחשבות הללו להטריד אותך בעת שלוותך, או להסיר אותך מן האמת הפנימית שלך, מהדעות האמיתיות שלך, מהחלומות שלך, מהרצונות שלך, ומה שאתה באמת אוהב. הילד שבך הוא נוכחות שמינית טהורה בלתי מוגבלת. חופשי להיות מי שאתה באמת, זכור אותו, חשוב עליו, הרגש קרבה אליו, להתאחד איתו. הקיום שלך הוא הקיום שלו, והקיום שלו הוא הקיום שלך. אתה אחד והוא אחד, מאז ומעולם. בכל רגע ורגע שמור עליו, כמו היה יעלום ירקק ערב. הוא תמיד יאהב אותך ויקבל אותך בדיוק כפי שאתה. לסיום, אי אפשר להתעלם מהצעירים, הסטודנטים וזוגות הצעירים המקסימים, היושבים במעלה המחאה. ממש כאן לידינו. אני רוצה לחזק את ידיהם ולברך אותם שיצליחו במשימתם התמימה, היפה והחשובה, לייצר לנו חברה שוויונית יותר בעולם יפה יותר כפי שאתה עילאי ושכולנו כאן נזכה ליהנות מפירותיה ולפגוש כאן בעתיד את השפע הגדול שיבוא. באהבה גדולה אוהבים ונרגשים לצלך תמיד, אבא אמא שירה וליאור. תודה רבה. אילי, יחד עם הברכה שלי, שכמובן אני מצטרף אליה בכל מאחל אותה ביחד איתך, אני הייתי רוצה בברכה שלי לצייד אותך באיזושהי זווית התבוננות על עולם המבוגרים בדרכך וצעדיך לתוך עולם המבוגרים. ומה שאני רוצה לצייד אותך קשורה למשפט מאוד ידוע ומפורסם במקורות היהדות. אדם, שנקרא אדם, ניכר בכיסו, בכוסו ובכעסו. ומי שהגה וחיבר את הפתגם הזה הוא רב תנאי גדול מתקופת המקרא, שקוראים לו, במקרה או שלא במקרה, קוראים לו הרב אילי. הפתגם הזה הוא מעין צופת שמסייע לנו להכיר את האדם האמיתי ברגעי האמת שלו. ברגעים בהם מתנגש השכל, ההיגיון והתבונה עם הדחפים הטבעיים. הרגע בו מתנגשת הנשמה, הרוח עם הגוף ודחפיו הטבעיים. אדם ניכר בכיסו כאשר הוא מבקש לפתוח את ארנקו, להיות נדיב וביכולתו לתת מעצמו או להעלות תרומה כספית למטרה חשובה. אדם ניכר בכוסו כאשר הוא שותה לשוכרה, ואפילו סתם שתייה מרובה יכולה לגלות ולהוציא ממש מפיו אותו אדם מי הוא באמת. והרי כולנו יודעים, מי שנכנס יין יצא סוף. אדם ניכר בכעסו כאשר יש משהו שמכעיס אותו, אז כיצד הוא מתמודד עם כעסו ועד כמה הוא שולט בו. כולנו עומדים במבחן הזה, באחד התחומים האלה ואף בשלושתם. ולצערנו הרב, לפעמים קשה לנו מאוד לעמוד בהצלחה מלאה. לא תמיד ההתנהגות שלנו והמעשים שלנו הם אינדיקציה למה שאנחנו באמת. לפעמים המעשים וההתנהגות שלנו נובעים ממציאות בלתי נשלטת שבה אנו פוגשים בחיים. הרב קוק,
שהיה גם הוא אחד מענקי הרוח של העם היהודי בתקופתנו, אמר שכדי להכיר את היכולת האמיתית של האדם, צריך דווקא להתבונן באופן תפקודו ברגעים הגדולים והמוצלחים של חייו. ובלי להיכנס להבדלי הגישות בין שני הרבנים, כי לדעתי שניהם צודקים, אני הייתי משלים ומוסיף לפתגם הזה את המשפט, האמירה הבאה, שלפי דעתי היא אפילו מתאימה יותר לעולם המודרני שבו אנו חיים היום, והאמירה היא שאדם ניכר גם בכמיהתו. זה המבט הנוסף שבו אני רוצה לצייד אותך בדרכך בעולם המבוגרים, ושגם על פיו תתבונן, כי הכמיהה של האדם מגלמת את השלמות האנושית של הנפש, ולא רק מסכמת או סופרת את המעשים שעושה ועשה, אלא לאן נפשו כמיהה. התבוננות מזווית זו אליי מאפשרת לראות את מהותו של האדם בצורה מאוזנת יותר, ולא רק על פי תמונת מצב התנהגותו בעבר ובהווה, שלרוב היא, כמו שאמרתי קודם, תוצאה של חיים במציאות בלתי נשלטת, אלא להסתכל על פי היעד הייחודי של כמיהתנו האנושית להיות אדם, וכך תוכל לאזן את התמונה לגבי יכולתו האמיתית של כל אדם שתפגוש. ובפרפרזה של אמרות חז"ל אפשר לומר, אמור לי מהי כמיהתך, איזה אדם היית רוצה להיות, ואומר לך מי אתה. תודה רבה. לעיני אחינו היקר, קודם כל אנחנו סולחים לך שאתה גדל לנו כל כך מהר. שרתי אתמול עם הוריו והביאו אותך הביתה, הייתי מאוד חמוד והקטנה. והצטרפת לכם משפחתנו מיד. הנה היום אתה בן 13, ואפשר להגיד שאתה ילד גדול עם שיקול דעת משלו, הרבה עקשנות ומרדנות לפעמים, אבל בשביל תישאר תמיד האח הקטן, כמו שאומרים במרוקאי, האח המקוח. תמיד נדאג לך, נאהב אותך ונשת בשבילך. אחתך ואחיך שירות איתך. ליאור. אפשר להוסיף מחיאות כפיים לאחים הנוספים שהגיעו אחריו. איך הוא אומר את זה? גז טוב, טוב, לא נשכח את זה. לא, מיוחד. לא אוכלים נהדר, לא? לא, הוא חושב שהוא צריך לקרוא בתורה. בתורה עצמה. בואו נראה במה. אתה יודע מה יהיה עוד כמה זמן? מזל טוב, מתוק. אילי. איפה יגאל? קראת בזה, קראת חבל על הזמן. איזה קול יפה. נכון? עוד מעט תתחילו כבר. יהיה גבר. מחזר סמיכה בקיץ בחור הזה. בן דודי היקר. זה יותר טוב שזה ככה. שלום. מזל טוב איליוש. מזל טוב. אתה מקוח. מזל טוב אילי, אוהבים אותך מלא. מה? לא?